עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. ערב טוב, שימון, התגעגענו. אהלן, ערב טוב, פתח ואנחנו מתחילים. ערב טוב לכם, לא היינו ביחד מזה כשבוע, הייתי בחופשה של חול המועד סוכות, למי שהתגעגע, אני מקווה שיש כאלה, התגעגעתי גם עליכם, חזרנו, אנחנו פה נמצאים בהבימה, אני חייב להגיד לכם שהיום אין שוטרים, בינתיים אין מחסומים, אין גם מפגינים, הכל בסך הכל רגוע, אנחנו נתחיל את התוכנית עם שני אורחים, אחד רוני רימון, יועץ אסטרטגי, יריב אופנהיימר, לא לכעוס, יהיה פה דיון מעניין, חכו ותראו ותקשיבו. אני רוצה להתחיל איתך דווקא יריב. אני ראיתי שיש שלט מאוד מעניין שמופיע בהרבה מאוד הפגנות. ואני רוצה לדבר על השזה. אוקיי. השלט, אני מקווה שרואים אותו עכשיו הצופים שלנו, אומר לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה. נכון. עכשיו אני רוצה לשאול אותך בקצרה, לא בנאום. כן. תסביר לי את השלט הזה. מה זה אומר? זה אומר שפעם היה איזושהי תחושה שהמנהיגות, גם מימין וגם משמאל, הממלכתיות זה חלק מהסיפור. כן. שאנחנו רוצים להאמין שראש ממשלה, גם אם זה מנחם בגין, גם אם זה יצחק שמיר, גם אם זה יצחק רבין, גם אם זה אריאל שרון, רוצים את טובת המדינה. וכשאתה רואה ראש ממשלה שבעיקר עסוק בטובתו האישית, כשאתה רואה... יריב, קראתם לבגין, קראתם לבגין רוצח. אמרנו בלי צעקות. קראתם לבגין רוצח. ספרתם לו. אני רוצה להגיד שגם סיגרים ושמפוניות היו בעבר, וגם האשמות על אנשים שהם לא כל כך עניינים, אני בטוח שרוני רימון אפילו יסכים תשעיו. אני רוצה לתת לך הצעה אחרת, כן. ותגיד לי אתה מה אתה חושב. אני חושב שלא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה, זה שהייתה פה אליטה לבנה אשכנזית, שפתאום רואה דרוזים, וכיפות סרוגות, וחרדים, ומתנחלים, ואתה יודע מה? גם אני ערבים. אני רוצה לדבר על האליטה. רגע, רגע, כן. והם פתאום נכנסים, והם רוצים להיות חלק מהשיח הישראלי, וחבורת... המבוססים פה בצפון תל אביב משתגעת מזה, בוא נדבר על ועל זה היא אומרת, רגע. לא אשתוק כי ארצי שינתה את פניה. הכל טוב ויפה, אני אגיד לך שני דברים. אחד, אני זוכר את האליטה, את יצחק רבין מתפטר בגלל חשבון דולרים של אשתו, את אהוד אולמרט... זה יותר מורכב, אתה יודע, רגע, כי יש שם עוד הרצאות. רגע, את אהוד אולמרט מודח על ידי השמאל. שוחד. בגלל האשמות. אבל הימין מאמין לנתניהו. אבל זה היה... ישראל שאני, שהיא שינתה את פניה. אולמרט, זה ישראל ששינתה את פניה. ראש ממשלה שנאלץ... אולמרט, זה הדוגמה שלך. התגובה לאולמרט, המצב הזה שהשמאל במו ידיו הוריד את אולמרט... מה אתה אומר על התזה החברתית שאני מציע? אני אומר שהאסטרטגיה נורא פשוטה, שאין מה לענות לציבור על הקורונה, מתחילים לדבר על דודו טופז, מתחילים לדבר על גזענות. לא דיברתי על דודו טופז. אותו דבר. מתחילים לדבר אשכנזים מזרחים. אז אין שום דבר בזה. שום דבר. בוא נשמע, רוני רימון, הוא בטח לא במחנה שלי. וזה דרך להשיח את דעת הקהל מהמחדלים של הממשלה. הייתי פעם שמח לדעת באיזה מחנה אני. אבל... אני מנחש שאתה לא במחנה שלי. אתה אל תנחש כלום. אוקיי. בכל אופן, בעניין הזה אני חושב שאני מסכים עם יריב. אני חושב שהמחאה של רוב האנשים... נכון שהיא נובעת מטעמים פוליטיים, זאת אומרת, אם הייתי עושה סקר והייתי בודק מי הם המפגינים, אני מניח שלפחות 80% מהם היו מצביעי כחול לבן בבחירות הקודמות. עדיין אני חושב שיש פה שאלה שצריך לדון בה, לגבי לאן סוחב ראש ממשלה שנמצא תחת כתבי אישום. עכשיו אני... תתייחס לארצי שינתה את פניה. אני... בוא לא נחזור לדיוון הרגיל, אנחנו מכירים את זה. לא, אני בעד... ארצי שינתה את פניה, מה זה? אני... אז אני אגיד לך, ארצי שינתה את פניה זה שהמדינה עכשיו מנוהלת לפי התכונות והרצונות והאינטרסים של ראש הממשלה. אגב, ואני דווקא בין אלה שחושב שאסור להדיח ראש ממשלה מכהן בגלל שיש נגדו כתב אישום, אני חושב שהוא צריך להתנהל עד הסוף. אני רק רוצה להגיד ליריב, אני רק רוצה להגיד שכנרת בראשי כותבת לי... היועץ המשפטי לממשלה, אז אמר לו... אני מקווה שכנרת לא כועסת עליי. רבין התפטר כי היועץ המשפטי אהרון ברק אמר לו או פיטורין או העמדה לדין, שוחד בפני עצמו. כן, כן. וארצי שינתה את פניה... שהמחיר ש... טוב, אז נעזוב את זה. אני אגיד לצופה הכנרת... אבל כנרת בראשי, תענה לה על הטיעון שלך. אני אענה לה שאם רבין היה נתניהו, הוא היה אומר, בבקשה, תעמיד אותי לדין, אין בעיה, והיה נלחם ביועץ המשפטי, כמו שנתניהו נלחם ביועץ המשפטי. לא, יריב, אתם... לא, אבל זאת האמת, מה לעשות? חבר'ה, אתם הולכים... חבר'ה, אין לי בעיה להמשיך להתווכח איתכם עכשיו, ביבי כן או לא.
אני רואה בהמון הפגנות את השלט ארצי שינתה את פניה. עכשיו, אני בן, באמת, אני אדם מבוגר. אבל אני מסביר לך, גיל 50. מצב לא ששרה, בוא לא נגיד לך משהו. בוא נגיד אתם לך. שניכם, רגע, okay. אני תלף איתן לך לענות. שניכם לא מוכנים להתייחס לזה, שיש פה תחושה של ציבור מאוד גדול. אנחנו רואים את ברקו קורא לליכודניקים או לחברים של ראש הממשלה. הוא לא קרא לליכודניקים, בואו נעשה סדר. ארגון פשע. ברקו הוא מהאליטה אשכנזית? ברקוביץ', הוא לא הגיע ממרוקו. הוא מהאליטה אשכנזית שאני אדע רק. הוא לא הגיע. עכשיו אנחנו נכנסים כל אחד מאיפה הוא הגיע. לא, אבל תשים לב. לפחות 50% מהתזה זה נכון, הוא אשכנזי. אני לא יודע אם הוא אליטה, אבל הוא אשכנזי. הוא אשכנזי, אין מה לעשות. ברקו, אם ברקו... הליכוד הוא ארגון פשע, תראו מה קרה פה עם מירי רגב. באה ממירי רגב, אני לא אהבתי את זה שהיא מאיימת. אבל שימון, אתה לא... אבל מה היא באמת אמרה? היא אמרה, אתה לא יכול לדבר על מיליון אנשים שהם ארגון פשע. רגע, אני אגיד לך מה... אז על זה, במקום לתקוף את קוביץ', תוקפים את מירי רגב, והוא תהיה מאמן נבחרת ישראל, כי רק לא ביבי משרת פה את כולם. אני אגיד לך מה מירי רגב אמרה. זה נראה לכם נורמלי? מירי רגב אמרה, נבחרת ישראל והיכולות שלה לא מעניינות אותי, גם כנראה מדינת ישראל לא מעניינת אותי. מה שמעניין אותי זה רק טובת הליכוד. כי אם ברקוביץ' הוא מאמן כדורגל טוב, אז הוא צריך להיות שם, ואם הוא לא טוב, הוא לא צריך להיות שם. יריב, אתה מתעמם עכשיו? לא, אני אומר לך, תרבות למה שהיא אמרה. ואני אגיד לך, הניסיון העלוב של גורמים שנתניהו מוביל אותם, לשסות את מדינת ישראל ולהחזיר את השיח מזרחים, אשכנזים, ישראל הראשונה, השנייה, בשביל להעלים את המחדלים שלו. בקיצור, אין פה עניין, ארצי שינתה את פניה. הניסיון הזה לא יעבוד. דרך אגב, גם המתנחלים השתמשו בשיר הזה ובמשפט הזה, כאשר נאבקו בהתנתקות. אפשר לשאול את הימין על מה הם התכוונו. רציתי לשאול את השמאל, לא הסכמנו, בסדר. הייתי אתמול בהפגנות, יש פה אתיופים, יש פה דתיים, יש פה מזרחים, יש פה ערב רב של אנשים. ניסיתי, אוקיי, אתם טוענים שזה לא קשור ללבנים מול... שימון, שימון. ממש לא. ממש לא, בדיוק ככה. רגע, אני רוצה שיהיה צופים ראש, אני מחייך. אני חייך. זה קשור לממלכתיות, זה קשור לטובת המדינה מול טובתו האישית. לא. אני לא ממלכתי. אני לא יודע מה אתה, אבל מירי רגב היא לא ממלכתית. מבקש, הרי אם אתה רוצה שאנחנו גם, שאני לפחות גם אדבר, כי בלעדיי אתה יכול לתת נאום לאומה כל ערב, אז תן לי גם להגיד משהו, אוקיי? אני, לגבי העניין של מירי רגב, ואני חושב ששניהם לא היו בסדר, אני חושב שברקוביץ' לא היה צריך להגדיר את ראש הממשלה ואת עוזרה ואת מיקי זוהר בתור ארגון פשע, ואני חושב שמיקי רגב, מירי רגב, מיקי רגב. מירי רגב לא הייתה צריכה להגיד את מה שהיא אמרה לגבי אנחנו לא ניתן לך להיות מאמן הנבחרת. דרך אגב, בינינו זה לא כל כך משנה מי יהיה מאמן הנבחרת, כי הצלחות גדולות לא יהיו. רציתי להגיד שארגון הפשע שקוראים לכזו קבוצה של אנשים ועובר בכזה שקט, זה די מדהים. בסדר, ישפוט את הציבור. אני רוצה לבוא לנושא הבא. אם אדם בטובו ישים לנו, אנחנו רואים עכשיו, הציבור רואה עכשיו כותרת, אנחנו רואים פוסטר גדול שכתוב עליו בהפגנה רוצחים במדים. Okay. יריב, אנא הסבר לי, מי הם אותם הרוצחים במדים? שוטרים, חיילי צהל, מי פה רוצח? אני ראיתי היום בטוויטר את הצילום הזה, לדעתי מהפגנה אי שם מתקופת צוק איתן. אם זה צולם... רגע, אני הייתי אתמול בהפגנה. אני לא אחראי לכל אחד ולכל שלט. אני יכול להגיד לך שהשלט הזה לא מייצג פרומיל של הפרומיל של אבל הפרומיל אף אחד לא מהיר להם של המפגינים. זה שאלת ענק. ואני בספק זה שאלת ענק. אתה בטוח שזה צולם אתמול? זה אני... מה שאומרים, תשמע. אז אני מציע לבדוק לא את העניין הזה, כי כבר okay. השלט הזה כבר רץ כמה פעמים, הוא בתקופת עופרת יצוקה. ואם הוא צולם עכשיו, מה אתה אומר על זה? שהוא לא מייצג אותי, והוא לא מייצג את המפגינים האלה. והניסיון הפתטי להדביק שלט אחד אין אלימות, של... תשמע, בסוף עובדות. לא תקפו אותנו פה, עובדות. אין שלטים. אני הייתי פה שהיה. אותי עליי לא אימו, לא היה כלום, הכל בסדר, יש פטרונים. אני רוצה להגיד לך ככה. העניין הזה של ההפגנות, אני רוצה להגיד לך שלא נראה לי בכלל. בטח בתקופה של סגר. אני חושב, בטח לא אם יש אמירות ושלטים קיצוניים, זה לא לעניין. אבל אני חושב שההפגנות הגדולות, אני לא מדבר על ההפגנות המקומיות שאני ראיתי אתמול, ואנשים שלחו לי תמונות ודברים מהסוג הזה. אבל אני מדבר על הפגנות, למשל, שהייתה פה אתמול בערב, או בכיכר רבין, אין שם שמירה במיליגרם על החוקים. קודם כל, אני הייתי. הוא צודק, יש שמירה. אז אני הייתי, בניגוד אליכם, אני יכול להגיד לכם... שנייה, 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 מצופפים את הקהל. אבל בוא נגיד לך מה החוק, ואני קראתי את החוק, אוקיי? ואתם לא שמרתם על זה בחיים שלכם. החוק אומר
קפסולה של 20 אנשים, והמרחק בינה לבין הקפסולה הבאה הוא 20 מטר, ככה אומר החוק. זה לא היה שם אתמול, אני עברתי שם אתמול, ואני רוצה להגיד לך עוד משהו, רגע, אבל אני רוצה להגיד עוד משהו. אני רוצה להגיד עוד משהו. אני חושב שבכלי התקשורת יש צביעות ומתייחסים באופן שונה לחברי כנסת מהימין לעומת חברי כנסת מהשמאל, כי בעיניי כל חבר כנסת, והיו חברי כנסת שהיו בהפגנות, עבר על החוק. לא ראיתי אי פעם ששמו אותם ברשת. רוני, אני אגיד לך משהו. רגע, אתה קורא לי רוני, אתה רוצה שאני אפסיק לדבר? לא, אני רוצה שנייה לאתגר אותך. לא, אבל אני רוצה לסיים את המשפט. מה שאני רוצה להגיד זה דבר מאוד פשוט. אני חושב שיש פה בקטע הזה איפה ואיפה. אני חושב שההפגנות הן לא חוקיות בחלקן הגדול, כמו שלמשל גם התפילות הן לא חוקיות, אוקיי? ואני רוצה שכשמחליטים שאין התקהלות בחוץ, יותר מ-20 אנשים, אז אין התקהלות בחוץ, נקודה. אני רוצה להגיד לכם שאתה רוני רימוני שגו, אני רוצה לבוא לנושא בה בקצרה, אחרת לא יהיה לי, יש לנו את יובל דיסקין, תראו את יובל דיסקין. אנחנו רואים את יובל דיסקין מתראיין לטלוויזיה, יש מאחוריו שלט שתומך בנתניהו, אחרי כמה שניות משונה הפריים, שלט שהוא נגד נתניהו. ואני רוצה לשאול אתכם בקצרה, כל אחד מכם, האם לדעתכם התקשורת מעודדת את ההפגנות או מובילה אותם, או מסקרת אובייקטיבית? אני למשל חושב שנוסבאום למשל, הוא ממש בין המארגנים. אתמול עם רעיון מנטף להשכל, ההפגנות מתעצרות, כל מיני, באמת, אני לא מבין איך הוא לא מתבייש. אני רוצה לתת לך תשובה, אני רוצה לתת לך תשובה בוגרת. בבקשה. התקשורת, אז אתה תפליא אותי. אם יש דבר כזה שנקרא היום התקשורת, היא לוקחת את האצבע ובודקת לאן הרוח נושבת. וכשהתקשורת... כשאתה פותח שידור ישיר לאירוע של 1,000 אנשים, אני עונה לך, אתה קובע לנו רוח. לא, אני אומר לך, זה הרבה יותר עמוק מזה. וכשהאורחים רואים שיש קליקים ויש רייטינג להפגנות, הם ממשיכים לסקר את ההפגנות. ואני אומר לך, רוני, ההפגנות האלה, כולל ההפגנות הגדולות, זה המהלך הפוליטי המשמעותי ביותר שקרה במדינת ישראל בעשור האחרון, מאז שנתניהו עלה לשלטון. בזכות ההפגנות האלה, שאתה אומר, הן לא חוקיות, הן לא מנומסות, אבל בזכותן, לא אמרתי שהן לא יהיה מנומסות. פה מהפך פוליטי בישראל. רוני, מה אתה אומר? ההפגנות האלה סופר חשובות, יריד, לרוני גם. גם לדמוקרטיה הישראלית. בדיוק ההפך לדעתנו. תראה, אני מסכים איתך שההפגנות האלה, יש להם אלמנט של לייצר איזשהו שינוי, אוקיי? כמו שנניח היה ב-2011, זה עדיין פחות או יותר בעשור האחרון לצורך העניין, היו את ההפגנות של הקוטג' וכמו שהיה אחרי מלחמת יום כיפור, שהיו הפגנות ועשו שינויים. לבנון השנייה דרך אגב. אוקיי, אני בעד זה שיהיו הפגנות, אני נגד שהן תהיינה הפגנות לא חוקיות, אוקיי? השאלה, מה זה החוק הזה? הוא אומר לך לא חוקיות, מה זה החוק הזה? עכשיו אני אגיד לך משהו לגבי התקשורת. רגע, שימון, אני מזכיר לך שבבלפור אין הפגנות, נכון? רציתם שלא נהיה בבלפור, אז אנחנו לא בבלפור. זה לא רצינו, זה חוק רצה, זה נתניהו רצה. גנץ. כי לא הייתה לו ברירה. נכון? אתה רוצה שאני אגן על כל דבר שגנץ חתם? אתה שאלת לגבי כלי התקשורת והסיקור שלהם. אני חושב שיש פה שני גורמים שאחד מזין את השני. המפגינים את התקשורת והתקשורת את המפגינים. זאת אומרת, ברגע שאתה יודע שיש הפגנה ויש סיקור תקשורתי, באים יותר אנשים, באים יותר אנשים, באים יותר כלי תקשורת, אוקיי? זה אחד מזין את השני. אגב, זה מאוד מזכיר לי את המחאה שהייתה ב-2011, מחאת הקוטג', ששם כלי התקשורת עודדו בעצם את המפגינים. אני רוצה לעבור לעדכון קורונה, אני לא יודע אם אנחנו נסיים אתכם. אם אתה יכול לענות לי בכן ולא, בשאלה מה זה קצרה, כי פשוט אתה, אין לנו הרבה ויכוחים על שריפות, אני רוצה לשאול אותך, אתה, אמנם לא אדם דתי נדמה לי, אתה יכול להסביר לי את הנס המדהים שהשריפות שקורות בזמן האחרון קורות רק ביישובים יהודיים? איך אתה מסביר את זה? אז לך יש הסבר אחר, אני מבין. לא, אני לא מבין כלום. אני לא עוסק בקונספירציות, אני עוסק רק בדבר אחד. 250 שריפות, רק בדבר אחד. אפילו לא אחת ביישוב ערבי, ואני קונספירציות. לא קונספירציות, ראיות. הלל ביטון רוזן נמצא איתנו על הקו? כן, כן, הלל, נמצא ועוד איך. סליחה, אני תמיד מתבלבל, אהלן, הלל, ערב טוב לך. כן. בוא נשמע עדכון, אני תמיד מתבלבל עם זה. בוא נשמע עדכון קורונה, מה קורה? מה מצבנו? שימון, ברשותך לפני עדכון קורונה, אני רק אעדכן אותך ואת חברנו יריב, שגם גורמים ביטחוניים אומרים הערב שיש חשד ממשי להצתות שקרו בסוף שבוע האחרון. אומר הלל, שנייה הלל, אני מעדכן את יריב, שגם גורמים ביטחוניים אומרים,
שהשריפות האלה כנראה, יש חשש גדול להצתות. שמעתי את זה גם בסיבוב הקודם, אחד לא הורשע. ברור. זה לא נכון. אנשים, ניסי ניסים. אני רוצה ראיות, מה לעשות? אגב, כן, אני אוהב פשן, אני אוהב ראיות. כן עצור השודים. אני אוהב השמים. אתה מת על ראיות. אני אוהב בתי משפט. ברור, כל עוד שזה מגן על ערבים. כן, הלל, בבקשה. כן, אז אם כך, מגפת הקורונה עדיין ממשיכה להתפשט בארצנו. יש בהחלט נתונים חיוביים שאנחנו יכולים לקחת איתנו, שזה קודם כל נתון של ירידה באחוז המאומתים ל-7.3, אבל צריך לשים לב שהייתה ירידה משמעותית בשבוע האחרון בבדיקות שבוצעו מדי יום, והיום הנתון שהתפרסם הוא על סך הכל 1,200 בדיקות שנעשו, ולכן אנחנו מצטרפים לדבריה של ראש מערך שירותי בריאות הציבור, דוקטור אלרואי, שאמרה לפני זמן קצר, שאל לנו עדיין בעצם להתהדר ולהתבשם בנתונים חיוביים על התפשטות נגיף הקורונה, ייקח עדיין זמן עד שבאמת נוכל לפתוח ולשחרר את המשק. ראש הממשלה בנימין נתניהו גם אמר היום שהשלב הראשון יהיה פתיחת החינוך לגיל הרך ופתיחת מגזרים עסקיים שלא מתעסקים בקבלת קהל, וכולם כרגע שמים לנגד עיניהם מרווח של שבועיים בין מדרגה למדרגה בעצם בהקלה ביציאה מהסגר, וברור לכולם שאת הטעות שנעשתה בגל הראשון אין שום כוונה לחזור אחריה בעצם שוב פעם, ואם באמת תראו שנתוני התחלואה או איזושהי התפרצות מקומית כפי שהייתה בבית הספר הגימנסיה העברית בתחילת חודש יולי תחזור, תהיה מיד בלימה והחזרה של ההגבלות. 100%, הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך על העדכון. רוני, אני רוצה לחזור אליך. כן. תודה רבה. נפתלי בנט, אנחנו רואים אותו ממריא, זה מה? זה אמיתי? זה לא אמיתי? זה שמאל? אני שומע אנשי שמאל שאומרים, אני מוכן להצביע לסמוטריץ' ולא לביבי. תסביר לי מה אני לא מבין, או שאתה מבין את זה? אני מאמין שאני מבין את זה. אני חושב שכרגע זו תוצאה של מצב רוח. כלומר, אני חושב שיש הרבה מאוד מצביעי ליכוד שמאוכזבים מהמצב הכלכלי ומהמצב הבריאותי, להערכתי בעיקר המצב הכלכלי שלהם, ולכן הם נוטים עדיין להישאר בימין ומצביעים לבנט. ולעומת זאת, אני גם חושב שיש אנשי מרכז שרוצים שסוף סוף יהיה פה איזה מנהיג שינהל את הקורונה כמו שהם חושבים שצריך לנהל אותה. אני לא חושב שזה יישאר ככה ביום בחירות. זאת אומרת, גם אם מחר בבוקר, לא בעוד זמן. אתה לא חושב שזה יישאר ככה. זה לא יישאר ככה, אבל הערכתי בנט תהיה, אני מעריך אותו ב-10-12 מנדטים. אני חושב שהליכוד לא יישאר ב-26 מנדטים. הוא לא יעלה חזרה. הוא יעלה, לא, הוא לא יעלה חזרה, הוא יעלה. אוקיי? הוא יעלה קצת. כלומר, מה אתה אומר? הימין הולך להפסיד? לא. אני חושב שדי קשה שהימין יפסיד לפי דעתי. זאת אומרת, אני חושב ש... שאלה מה זה ימין היום, חברים, ומה זה שמאל. אבל שנייה. אם הליכוד ובנט ביחד יהיו 40 ומעלה מנדטים, אז אני מאמין שהם ירכיבו את הממשלה הבאה. מה זה מה זה ימין? רגע, אני רוצה להפתיד לך. מה, בנט הוא שמאל בעיניך? לא, אבל יכול להיות שיער לפיד הוא לא שמאל בעיניי, ואני אגיד לכם יותר מזה. המחשבה שבנט ונתניהו יקימו ממשלה ביחד, היא לא רלוונטית. אנחנו בעידן אחר. בנט רוצה להיות ראש ממשלה. נכון. הוא ילך גם עם יאיר לפיד אם צריך. הוא ילך עם יאיר לפיד? בוודאי, כי ביבי לא ייתן ראש ממשלה לאף אחד. אם הוא יהיה ראש ממשלה, הוא ילך עם יאיר לפיד. ביבי הוכיח לגנץ שאין כזה דבר רוטציה אצל ביבי. ביבי, אתה בטוח שגנץ לא נכנס לבלפור? ואני אחרון. אם יש לגנץ סיכוי להיכנס לבלפור, לבנט אני מאמין שאם הוא יהיה ראשון הוא יעשה רוטציה עם ביבי. והפחד של נתניהו מבחירות. אבל בנט ילך להיות ראש ממשלה עם יאיר לפיד ברוטציה, ולהוציא את ביבי מהמשחק, וגם רבים בליכוד ישמחו שמהלך כזה. העורך אומר לי לקראת סיום, אני רוצה להבין, יריב. כן. תקשיב, אני גר בתל אביב לאחרונה. ברוך הבא. כל מתנחל שבא אנחנו מקבלים בשמחה. תודה רבה, במצטבר אני גר פה כבר כמעט 30 שנה, אז עם כל הכבוד לך. לא, אני רק... אני לא בטוח שאני לא גר פה יותר ממך, אבל אני זורם איתך. יהודה ושומרון. תשמע, אני רואה סירים... אגב, אל תגיד את זה בכל רם, הוא ירצה גם להחזיר את תל אביב. סירים, מחבטות, זה נכון. אזור חניה אחד. סירים, מחבטות, על הראש, בלגנים. תגיד לי, מה אתם רוצים בעצם? מה אנחנו רוצים? כן. אני אגיד לך מה. על מה אתם מפגיעים? מה יצא? יצאו חצי מיליון איש, וכולם יהיו עם סירים על הראש ונעשה פסטה. תשמע, אתה יכול להגיד סירים על הראש עד מחר. זה מה שאני רואה? יש שתי מילים למחר, שתי אותיות. לך.
ועליך זה עובד, כי מאז שההפגנות התחילו, המנדטים צונחים. יהיו בחירות? מתישהו בוודאי שיהיו. אז זה לא לך, זה לך לבחירות, חסרה מילה. לבחירות הוא ילך הביתה, או הולך למשפט, אז למה אתם פורדים מבחירות? למה אתם לא פורדים? לא ראיתי אופוזיציה שמפגינה במשטר דמוקרטי ולא אומרת, בואו נעשה בחירות. בוא אני אחדש לך. אחרי שנפל הסימון בכחול לבן שהם יכולים להישאר בממשלת מעבר בתיקים שלהם, כל המחנה שלנו, מי המשותפת עכשיו גם זה מחנה שלכם, אוקיי. כולם רוצים בחירות, רוצים בחירות, מי שמשתפן זה נתניהו. אני לא שומע אף אחד שמדבר על זה. ניצן הורוביץ מדבר על זה, ניצן הורוביץ, כולם מדברים על זה, לא, אבל בוא תסביר לי, רוני, אולי אני מבולבל. בסקר של 12, רוב מוחלט של מצביעי השמאל רוצה בחירות. אז למה השמאל מתנגד? לא מתנגד כבר. כשהימין מדבר על בחירות, אומרים זה לא אחראי. אני אומר לך, יש לי חדשות בשבילך. השמאל לא מתנגד לבחירות. בוא נשמע, בוא ניתן לרוני כשהאופוזיציה רוצה בחירות. התפקיד של אופוזיציה זה לרצות בחירות מהיום שנגמרו הבחירות הקודמות. עכשיו אני רוצה להגיד לך ככה, בבדיחות הדעת, מה הבעיה עם הסיסמה שלכם. אתם אומרים לביבי, לך הביתה. הוא אומר, אני בבית. הבעיה היא שאנחנו לא אומרים לו לך הביתה. זה טוב. אנחנו אומרים לו, לך לבית אחר. שמעת מה הוא אומר? אבל אנחנו לא אומרים לו לך הביתה. הוא אומר אני בבית. שיסריה. הוא בבית שלו לדעתי יותר מזמן מהבית שלך בתל אביב. השאלה מה זה הבית שלו. הבית שלו זה קיסריה, הבית שלו אולי זה מעשייה. אומרים לדעתי אחלה נקודה של רוני רימון. יריב הפנאי, תודה רבה. כן, תודה שימון. אני אומר קצת פחות צירים ומחבטות על הראש. אני ראיתי פה הרבה מאוד אנשים בלי צירים ובלי מחבטות. זה שאתה מקנה ביצירתיות של המפגינים, אני ממש מקנה. לפחות אני יותר בובות מין, התקדמנו. אבל אתה יודע, זה שאנחנו מקוריים ויש בנו גם אמנים. אם בתל אביב אין רעש, זה לא תל אביב. רוני רימון, יריב אופנהיימר, תודה רבה לכם. תודה רבה. אנחנו נמצאים לדקה פרנסה. תכף יהיה פה דודו אולצמן וקובי פינקלר, אל תלכו לשום מקום. פרסומות. תודה רבה עלינו, אנחנו בלב תל אביב, כיכר הבימה, ערב טוב קובי פינקלר. ערב טוב שמעון. אני לא אתחיל איתך דווקא בעזה, אני אתחיל איתך דווקא בצפון. יש, אני לא אגיד אפילו איך, אבל אני יכול לרמוז שיש לי ילדים בצבא. הכוננות קצת, אפשר להגיד שהיא טיפה יורדת? זה לא הכוננות, זה שינוי הערכות של צהל בצפון. הבינו שאחרי חודשיים אי אפשר להחזיק, אי אפשר להחזיק את כל הזמן. נכון, לכן שינו את דפוס הפעולה ואת דפוס המוכנות הצבאית שלהם. זה לא אומר שנסראללה לא מחכה עדיין. הוא מחכה. הוא מחכה ורוצה. הוא מחכה ורוצה, ולכן בפיקוד הצפון שינו את הערכותם, גם בכל הגזרות, גם בגזרת הרדוב, שינוי של דפוס הפעולה, גם החלפה של כוחות. זה חלק מהסיפור של הבן שלך, כי החוכות הללו צריכים להיות ניידים בכל מקום ומקום, כמו גם במקומות אחרים. ניידים אנשים כן. ממקום למקום, אז המוכנות נשארת, אבל באמת ישנה תחלופה בין היחידות תחלופה. בינם לבין עצמם. אוקיי, נגיד חצי. בוא נעבור לדרום. כן, שמה כסף הדרום. תמורת אי לחימה? הסיפור הזה מתחיל כבר לפני מספר שבועות וחודשים, כאשר הסתיים הסבב האחרון, או בצהל אוהבים לומר ימי הלחימה האחרונים. כאשר דיברנו על הפרחות, בלונים ובקבוקי תבירה ובלוני נפץ וכדומה וכדומה, ושיגורים של רקטות, בצהל כבר אז סימנו. כאשר דיברתי עם הגורמים הבכירים ביותר בצהל, הם סימנו את סוף אמצע אוקטובר למור בימים הללו, כמצב של התכנות לפעולה של העזתים סביב הרצועה. למה? כי אז נגמר כל הכסף, נכון, אבל זה לא רק זה. המצב הכלכלי בעזה הולך ומחמיר. גם כאשר הקטרים יכניסו את 50 או 60 מיליון הדולר, זה לא יעזור שום דבר. לכן הקטרים רוצים עכשיו, בפעם הראשונה, 100 מיליון דולר כהבטחה. העזתים, החמאס, יחיא סנואר ושאר חבורתו, רוצים להבטיח, או מוכנים להבטיח, 5 חודשי שקט, בתמורה ל-100 מיליון. אשכרה יש לנו ארגון פרוטקשן בדרום, וכאילו עושים דילים איתו. כל מילה. אתה רוצה להגיד עוד משהו שאני אבוא פה לשולמנים? דבר איתי. קובי פינקלר, תודה רבה. ערב טוב. בוא תצטרף אליי, דודו אולצמן, כנס. ערב טוב, אביעד בן סעדו, נכון? ערב טוב. דבר בקול, כי אתה עם מסכה, והצופים יושבים רחוק ממך. לא, תשאיר, אתה יכול להשאיר את המסכה, אחי, הכל טוב. בוא תספר לי מה המצב שלנו. אתה ממייסדי, אני שולמן, אותם אנשים שדואגים פה לעסקים העצמאים הקטנים, שאתם בעיניי אולי הנפגעים הכי גדולים מכל הסיפור. ולא נותנים לכם, כמה שאתם מדברים, בעיניי, לא נותנים לכם מספיק פוקוס מה שקורה. בוא תן לנו תמונת מצב, מה קורה עם העסקים הקטנים עכשיו? זה מתחיל קודם כל באבלה, שבחלל במדינת ישראל, לא משנה איזה חלל, 10 אנשים יכולים להתקבץ,
למעט אם אתה עוסק פטור, עוסק מורשה או חברה בעם. אני לא מבין את הרעיון זה הזה. זה עבלה, אתה אומר. חד משמעית, זאת עבלה. זה פוליטי, אני לא יודע מה השיקול מאחורי זה, זה גם לא מעניין. כלומר, מה אתה אומר לי? להפגנה כן, נגיד אפילו להתפלל כן, אבל העסקים הקטנים לא. זה הטענה שלכם? חד משמעית. אם אני לא מדביק בבית כנסת, אם אני לא מדביק בבית, אם אני לא מדביק במקום אחר, אין סיבה שאני אדביק בפיצריה, אין סיבה שאני אדביק בפלאפליה. דודו, מה אתה עונה לו? אני איתו ביחד. תקשיב, לא ייתכן, אתה לא חושד שגם גנץ וגם נתניהו רוצים לדפוק את החבר'ה האלה? מה אני מפספס פה? אבל אני אגיד לך מה. אני תכף יענה גם. אני אגיד לך. קח את ההפגנות בצד וקח את בתי כנסת בצד. לקחתי. הם לא במשחק. אוקיי, דבר איתי על החבר'ה הטובים האלה. בדיוק. תסביר לי, בסופר יכולים להיות 50 איש ובחנות פלאפל, שהוא סוגר את החנות, אתה רק בא לדלפק. לדוכן. לקחת דוכן. את המנה פלאפל שלך, זה הסוג. תסביר לי את ההיגיון. תסביר לי אתה, חבר'ה. הרי מישהו מהצופים רוצה לשלוח לי עשר. לא רק שאין היגיון, בוא נעשה את זה גם יותר קל, ואנחנו נדבר מנדטים, ובגלל זה אולי אמרתי פוליטי. איך הסחירים קיבלו את הכסף? איך העצמאים קיבלו את הכסף? אני הגשתי דוח רווח והפסד 4 פעמים השנה. 4 פעמים לרשויות, תגיד לי, זה הגיוני כדי לקבל פירורים. קיבלתי 17,000 שקל. מענק הוצאות גבוהות על 90,000 שקל. תביא לי את היועץ, הכי בכיר בארץ. מה עושים 73,000 שקל פער? מה עושים איתם? שיסביר לי איך אני משקם את העסקים שלי. עכשיו, יש כאן בעיה יותר גדולה, שימון, יש כאן בעיה יותר גדולה. בבקשה. אנחנו נכנסנו לסגר שאין לו ודאות. והיו חייבים לייצר כאן ודאות לפני סגר. אני לא מדבר רק על להכניס כסף, זה לא המטרה. אנחנו קמנו, מדינת ישראל, אל תתני לי, תפסיקי לקחת. אני לא רוצה טובות ממדינת ישראל, אני יודע להתפרנס יופי. אני רק שואל... איזה עסק יש לך אגב? אני יועץ אסטרטגי ואני נותן שירותים, וכרגע נותני השירותים לנותני הסחורה נמצאים בחובות מול הספקים, את הערבות ההדדית והסולידריות מצפים שאנחנו נעשה. היה פה ממשלה שהייתה צריכה לקבל החלטה כלכלית, כי כמו שאתה רוצה לעצור את קטיעת שרשרת ההדבקה, אתה חייב לשמור שלא תהיה פה קטיעת שרשרת כלכלה. ואתה קוטע אותה, אתה רומס אותה מבפנים, ואני אומר לך, באמת שאני לא מבין, 60% מהתל"ג, 60% מהתל"ג, 60% מהתמ"ג, המעסיק, אני לא רוצה להיכנס למקומות האלה, אבל אני אגיד לך מה כל הממשלה, אני אגיד לך מה כן משותף לכל הממשלה, המשכורת שלהם נכנסת תמיד בזמן, והם חבורת שכירים. עכשיו אני אומר לך, אי אפשר להבין עסק, מה זה תזרים, מה זה צ'קים, מה זה פריסות חוב, מה זה BDI, כל הדברים האלה, זה דברים שהכנסת לא מכירה בכלל. זה מושגים שהכנסת לא מכירה. זה שייצר פה עניין, העורך אומר לי. רגע, אבל הוא צודק בדבר אחד. למה? למה? אני אגיד לך לבנקים. הרי בנק ישראל ראה את הנולד, שהתחלנו במרץ, אמר לבנקים, תדחו את המשכנתאות, כל מי שמבקש, אין לכם זכות לסרב, ומעבר לזה, הלוואות עד 100,000 שקל של, מה שנקרא, של צריכה פרטית, כל אדם שרוצה, תנו לו את התחייה. למה? כי אם הם לא היו עושים את זה, הם היו נמצאים בדיוק במצב של החברה האלו. זה הכל, זה מאוד פשוט. אנחנו הגוף שישקם את הכלכלה. עכשיו הוא אין לו מה לעשות, אין לו. הייתם בקשר עם השר אלי כהן, נדמה לי. גם עם אלי כהן, גם עם שר האוצר. גם עם שר האוצר. אני, באמת, אני לא איזה גאון גדול, הבנתי בשתי דקות מה שאתה אומר. הם לא מבינים את זה? הם מבינים. תראה, שר האוצר נתן SOS מבחינת הזרקת המענקים ששולמן באמת הצליח לקדם. אבל אני לא רוצה לדבר בעולם של כדורים. פה צריך אנטיביוטיקה. אני אומר לך מה זה אנטיביוטיקה? ההכלה של העסקים, חלל סגור שיכול להכיל 10 אנשים, אין לו שוני אם הוא עוסק מורשה, עוסק פטור, חברה בעם. תן לאנשים את היכולת להתפרנס. ברגע שאני רואה... מי ספור אם זה 10 אנשים? ברגע שאני רואה את האגורן... אתה יודע מה? יש לך רגע, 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 רגע. יש לך 1,000,000 מובטלים. ואני חושב... אני היה לי קשה בחגי תשרי. שמעון, הרמת לי. שלא היה בתי כנסת, זה היה רע מאוד. הרמת לי. אבל אני מבין... הרמת לי, שמעון, יש לך 1,000,000 מובטלים. כן. תהפוך אותם לפקחי קורונה בהתנדבות או בשכר נמוך, והם לא ייתנו דוחות. הם ייתנו לך מסכה, הם יגידו לך תלך עם המסכה, הם ישקיעו בהסברה. אני פתרונות יכול לתת על כל בעיה שיש במדינת ישראל. העניין הוא שהם לא רוצים להקשיב, והם לא יודעים להכיל. למה הגורניסט בנמל אשדוד, או מנהל מוזיאון נמל אשדוד שמקבל 50,000, למרות שאין מוזיאון בנמל אשדוד, המשכורת שלו דופקת בזמן. המשכורת שלו דופקת בזמן. העצמאי צריך להמציא את עצמו 4 פעמים ברבעון מחדש. תגיד לי, זה נשמע לך שפוי? זה שפוי. אכפת לי בכלל אם זה ימין, שמאל, ביבי או מישהו אחר. תן לי להתפרנס, לכם עבודה, מניע. אבל תגיד, באה הממשלה, אמר שר האוצר, אמר אני נותן, איך קודם זה יוצא להעלות הצעה, שאנחנו נוריד מהשכר
של מה שנקרא של המגזר הציבורי. זה קרה או לא קרה? לא. קיצוץ של 30% בשכר הציבורי. קיצוץ של 30% בשכר הציבורי זה 12 מיליארד שקל בשנה. 4 מיליארד שקל בשנה, 2%. אבל יש כל מיני סיפורים למה היא התפטרה. שמעון, גם איך קוראים לו? פוליטיקה, פוליטיקה, פוליטיקה. הממונה לתקציבים תקע אותם יותר מכולם, בחיית. לא, אבל אני אומר... שאול מרידור, מה שאתה אומר. אבל אתה מסתכל, אתה מסתכל... גם ערן יעקב, רשות המיסים. אתה מסתכל על כל האנשים, אתה מסתכל על התהליכים, אתה אומר עכשיו, עזוב אותי, שנתניהו יהיה עוד 100 שנה בשלטון, רק שידאגו פה לאנשים, שידאגו פה לכלכלה. כי בסופו של דבר, אני אומר לך, שזה מה שיפיל אותו, הכלכלה. זה שהכלכלה תצנח למטה, אני חייב להגיד לך שהדוגמה שהוא נותן, דוכן פלאפל, הרי אנשים נכנסים לחללים, אני רואה את זה לסופר פארם, ליד, בכל מיני מקומות, או סופרים. אבל לעמוד בחוץ, דוכן פלאפל, שאנשים עומדים בחוץ, ושני מטר מכל אחד אסור. יש שתי נקודות שאני חייב לשים. שתיים. לקחת קפה מבית קפה, אותו דבר. לעמוד מול הדלפק מחוץ לחנות. יש פה בתי קפה שעושים את זה. אבל זה לא על פי החוק. זה מה שאני אומר. זה אסור. אסור, הם עוברים על החוק. הם מותר לעשות רק טייקווי. בבקשה, רצית שתי נקודות. יש פה שני נקודות. אחד, יש ממשלת שיקולים זרים שמקדימה את הממשלה. אני יכול למנות אותם. זה טייקונים, בנקים, מונופולים, לוביסטים, פקידות בכירה, הסתדרות. לא, תסביר לי. כל החבר'ה. רגע, מי האויב שלכם? החבר'ה שמנית עכשיו הם אויבים שלכם? חד משמעית, ממשלת השיקולים הזרים משמרת שיטה, שהשיטה הזאת מדשנת. אנשים מאוד מרוכזים, דור א', דור ב', מנהלות ועדים. אני אתן לך דוגמה. אני באתי לדבר בשם העצמאים, אבל אני רוצה לתת דוגמה. מורה מתחיל, מקבל 5,000 שקלים, 6,000 שקלים, מזכיר סניף בארגון המורים, מקבל 40,000. מזכירה ברשות שדות התעופה מקבלת 40, שכר כל המזכירות באיירפורט סיטי זה 6,700. תגיד לי, זה לא צווי הרחבה והסתדרות והגנה? אבל איך זה בא על חשבונך? רגע, למה אתה לא... מישהו צריך לשלם את זה. למה אתה מדבר עליהם? מישהו צריך לשלם את זה. יש פרויקט שמגדל כסף, בסוף, בסוף, בסוף. כשאתה נותן משהו בכסף שמאל, מישהו מכיס ימין צריך להוציא את זה. כיס ימין זה שולמן. זה שולמן, הוא תמיד משלם. הוא האזרח הנאמן ביותר במדינה. אנחנו נצטרך לעשות מה שצריך לעשות כדי לשנות המדינה הזאת. לא, לא, אני, תראה. חבר'ה, תנתקו את השידור. החלטת לעשות לי סייסי עכשיו? לא. דבר, התחשבתי שאלה פשוטה. אתם רוצים לבחירות? אני אגיד לך. אגב, זה מאוד הגיוני, לאור מה שאתה אומר פה. אני אענה לך על השאלה הזאת. בסופו של דבר, איפה שההשפעה תהיה, אנחנו נהיה. אנחנו כרגע משפיעים מבחוץ יותר. אם אנחנו נצטרך להיכנס פנימה, זה יהיה כדי לפרק את השיטה מבפנים. לא רוצה להגיד לך, אבל בין המילים, הם בונים את זה. הם בונים את זה. בטח. לא, אני יכול להגיד אבל שזה על השולחן תמיד. חד משמעית, הממשלה לא רק הזאת, גם הקודמת, שמדובר בעצמאים, בכל ממשלה במדינת ישראל לא פתרה את עוולות העצמאים במדינת ישראל. 70 שנה, אתה יודע מה? לא 70, 100. 1920, הקמת ההסתדרות, נבנה 28 שנים מנגנון, ויש לך את המדינה הכי הסתדרותית, לא משנה אם זה ממשלה ימנית או שמאלנית. נקודה. רצית להגיד עוד דבר. הדבר השני שבאמת אני אומר, זה איפה ואיפה בין אזרחים. צריך להבין, אם אתה רואה בן אדם מקיים שגרה ומתפרנס בצורה רגילה, מה יעשה, ופה אני פונה לצופים, מה יעשה אבא לילדה רעבה, שהוא יודע שהכרטיס אשראי שלו לא עובר בסופר כי סגרו לו את העסק ולא פיצו אותו בזמן? אני אומר לכם, וסליחה שאני משתמש במילים קשות, הוא יעצור כל מי שבדרך, את המוכר בסופר, את השוטר, את החייל, הוא ילך לכלא אחרי שהילדה שלו אכלה. ואני אומר לכם, האנשים בוועדת שטרום וכל הדברים שעוברים כאן, שמאשרים, 2-3 מיליון אזרחים הולכים פשוט להיכנס למצב שהם לא הכירו, וזה מחיקת מעמד, לא פחות ולא יותר מזה. אנחנו עתיד כמו זוהר, בלי תקווה, בלי עתיד, בלי חלום. אתה צודק, יפה. זה באמת ככה. אני מקווה שאתה שר יפה כמו. תשמע. לא, אני לא. אביעד, האם לסיום מתכננים לעשות צעדים שלא מצייתים לחוק, כי אני שומע דיבורים על כך שאנשים יפתחו עסקים ויעשו דברים כי נמאס להם. אני יזם. אני יזם, אני יזם, אני לא פושר. אבל אני רוצה רק להוסיף לך על השאלה. האם אתם מתכננים מרד מיסים? זה מה שאתה צריך. בבקשה. אנחנו יזמים, אנחנו לא פושעים, אבל אני יכול להגיד לך שאנחנו רואים כרגע את מדינת ישראל מובלת באחריות אישית קלוקלת. והדבר הזה יכול לגרום לאזרחים לאבד את הלגיטימציה, ואולי לעשות דברים. תראה, בסופו של דבר, חזרתי איתך למשל הערכים. הוא צודק שיש דיבור לא לשלם מיסים? חזרתי איתך למשל הערכים שבן אדם רעב, שהילדה שלו רעבה ואין לו אוכל להביא, יעשה כל מה שצריך עם החוק ובלי החוק. האמת, אותי שכנעת, מעניין לשמוע את הצד השני, כי אף אחד פה לא נתן, אבל זה מאוד הגיוני מה שאתה אמרת. אני מאחל לכם בהצלחה. דודו, אתה נשאר איתי, לאייטם הבא. אתם לא הולכים לשום מקום, אנחנו רק רוצים שנייה להתפרנס. שתי דקות, אל תלכו, זה רק מעניין, יותר ויותר מעניין. אולי יגיעו לפה המפגינים. בינתיים שקט פה. הם יודעים שאני פה. אני בשוק, בגללך. פרסומות. ארצות הברית ומחבר הספר ערכים שבורים.
באנגלית. Broken values. Broken values. כן. טוב, בוא נדבר על טראמפ. מצד אחד, אני שומע את כל קשת האפשרויות. אני שומע בכיר במפלגה הרפובליקאית אומר, יש סיכוי שזה יהיה אחד ההפסדים הגדולים שחווינו. מצד שני, אני שומע סקרים שנותנים לטראמפ סיכוי במסדרון דרך המדינות של המערב התיכון, פנסילבניה, אוהיו, מישיגן, שהמצב שם די צמוד. מה האמת? אז אוקיי, קודם כל צריך להבין למה טעו, כלומר, מה קרה ב-2016 שאנשים אומרים שטעו. אז למעשה, צריך להסתכל בסקרים רק של השבוע האחרון לפני הבחירות, ולראות מה הממוצע שם. בדרך כלל, הממוצע של הסקרים הלאומיים, הם צודקים, הם צדקו ב-2016, ב-2008. כן, אבל השיטה האמריקאית אומרת שגם אם אתה מקבל יותר, הילרי קיבלה יותר. רגע, תן להסביר. גם לתת להסביר? אני אסביר. אני אסביר. ולכן, ב-2016, הממוצע של השבוע האחרון, הראה שלקלינטון יש פער של 3%. עכשיו, ברגע שיש לדמוקרט פער של 3%, זה אומר מבחינה אלקטורלית, זה מאוד צמוד. כלומר, ממש, ממש קרב צמוד. עכשיו, איפה שטעו, לא טעו בסקרים הלאומיים, כלומר, ברמה הבחירות הכלליות, אלא טעו במדינות. בחמש-שש מדינות. עכשיו, יש חברה אחת שנקראת טרפלגר, זאת החברה שהייתה הכי מדויקת ב-2016, וגם ב-2018. והיא נותנת באמת תוצאות יותר טובות עכשיו לטראמפ. החברה הזאת, יושב ראש החברה, אמר לפני כמה ימים שהוא צופה ניצחון לטראמפ בין 30 ל-60 אלקטורים. הוא צופה ניצחון בפלורידה, באוהיו, במישיגן, בפנסילבניה. זה לא too close to call? מה? It's not too close to call? לא. זה צמוד. איך הוא יודע להגיד את זה עכשיו, מה יהיה בנובמבר? הטענה, קודם כל, זה עוד חודש, זה לא כזה רחוק. זה כבר לא חודש, זה שלושה שבועות. הטענה שלו היא שהחברת הסוקרים, הם לא מצליחים להגיע לאנשים נורמליים. ולכן הסקרים שלהם מוטעים, במיוחד במדינות האלה. בוא נדבר טיפה לעומק, בסדר? אני שומע מה שאני קורא, ואני משתדל לקרוא קצת מה שקורה בארצות הברית. מצד אחד, טראמפ עשוי להפתיע עם הקהילה האפרו-אמריקאית וההיספנית. יש שם איזה שיפור שאני לא יודע איך להסביר אותו במעמד שלו. מצד שני, דווקא האזרחים הוותיקים, הלבנים הוותיקים שתמכו בו, בגלל הקורונה, רואים איזה נסיגה בתמיכה שלהם. מה שאני אומר עכשיו זה נכון, לא נכון, חצי נכון. אז זה די נכון, מבחינת הסקר האחרון, הראה את הנסיגה מבחינת הוותיקים. זה לא בעיה? שוב, זה סקר אחד. מצד שני, יש את הסקר הגלאפ שיצא, שהראה ש-56% חושבים שהם במצב יותר טוב מלפני 4 שנים, שאגב, זה מצב יותר טוב מ-2012, מצב יותר טוב מ-2004, וגם מ-1992, כלומר, לא היה. כועסים עליו על הקורונה, מרוצים ממנו בכלכלה, והשאלה מה יהיה יותר חזק? לא, שמעון, 56%. כן? רגע, שמעון, החילוק יותר פשוט. יש אלה שתומכים בו, אלה שנגדו. ויש כאלה שלא סובלים אותו, חושבים שהוא שקרן, אבל בכל אופן חושבים שהמדיניות שלו היא טובה, והוא דווקא מצליח. השאלה, לאן אלה ילכו? יישארו בבית, יצביעו עבורו, או יצביעו לביידן? זה בעצם מה שקורה. אין מישהו שלא מכיר מי זה טראמפ. ובכל זאת, הם עדיין מתלבטים. ולכן... אוקיי, לסיום, מה הערכה שלך? לא, אני אומר, תשמע, אני אגיד לך, הוא רוצה את טראמפ. לא כשהוא רוצה, הוא רוצה להאריך. כולם רוצים את טראמפ. כל מי שמבין משהו בחיים שאתה רוצה את טראמפ. כשאתה מסתכל על המדינות הבעייתיות שהוא קרא להם, ואני אומר, זה רק 3-4 מדינות, זה לא 8. כשאתה רואה את פנסילבניה, כשאתה רואה, איך קוראים לזה, את אוהיו, כשאתה רואה ויסקונסין, כשאתה רואה את המדינות האלו, ואתה רואה את הפערים, אם באמת היה 3%, הייתי אומר לך, הכל יכול להיות. רגע. אבל שהפערים הם 8-9%. אפילו דו ספרתי. זה בדיוק ב-2016, הפערים בוויסקונסין היו 6%, בפנסילבניה. עכשיו זה יותר קצת. 6-7%. נכון, יש פערים יותר גדולים, אבל החברה הכי מדויקת, ושוב, יכול להיות שהם טועים, הם צופים ניצחון. כן. גדעון ישראל, תודה רבה לך. ערב טוב, שבה הצלחה. דודו הולצמן. אתה כבר יושב פה, מדהים. איתך אנחנו רוצים לדבר על כניסת שברון הענקית. ענקית האנרגיה שנכנסה. תראה, לפני שתתחיל להיכנס על העניין שהיא יצרה את הספקת הגז לתמר וכל זה, אני קודם כל רוצה לגעת בנקודה שאמרו שלא תהיה תחרות בשוק הגז. אולי צריך להתנצל לפני השר שטייניץ, כן מתחילה תחרות, כן המחירים יורדים, כן כל החבר'ה של שוד הגז טעו. לא. דודו? תחרות, רגע, אני אסביר. תחרות יהיה, ותאמין לי שאני מת על שטייניץ. תן. תחרות יש.
מחיר יורד. מה שאין, תמלוגים. כמה כסף אתה חושב, אמרו השרים, ואמר נתניהו, מהגז יהיה לנו עשרות מיליארדים. אז כמה כסף אחרי שבע שנים יש בקופה הזאת? חכה, דודו, נו. היא רק עכשיו נכנסה שברון. מה קשר לשברון? אמרו שלא יהיה גז, יצא מלוויתן. לא, עזוב רגע את שברון. אני אומר כמה כסף תמלוגים, הזכיינים, נתנו למדינת ישראל במשך שבע שנים שהם הוציאו גז ומחרו. עד עכשיו כמעט כלום לדעתי. 450 מיליון שקל. זה כלום. ולא יהיה... אז אתם מדברים על מאות מיליארדים? כן. דודו, דודו, זה מוקלט, זה מוקלט. אמרתם לא תהיה תחרות, אמרו לא יצא גז מלוויתן. אני אומר לך שתחרות יש, ואני אומר לך שחברת החשמל עושים הכל ומשחקים בתחרות הכי נכון שבעולם, והם פנו היום לממו... הם רוצים להוזיל את המחיר? בדיוק. בסדר גמור. נכון, אבל... הכניסה של שברון זה בשורה טובה לישראל? הכניסה של שברון... היא פעולה עסקית. תראה קשה לו איתה. אבל אני מסביר לך, זה פעולה... אני אצטרף לי פה למפגינים. זה פעולה, לא, זה פעולה עסקית גרדה. זה לא נותן שום דבר. זה אז יכולים לספר שיבוא לפה אחרים. זה לא תפנית אסטרטגית? לא, כמה? כמה? כי שברון נכנסת לפה, זה הנקיות. אבל גז, יש פה גז. זה לא נובל אנרג'י עם כל הכבוד. אבל שליחה, גז יש לך בכל העולם. מחיר הגז הולך למטה. זה מחבר את האמירויות, דודו. אבל האמירויות זה משהו אחר לחלוטין. ואתה תראה עכשיו מלחמת עולם בהפרטה של נמל חיפה. בין האמירויות לבין החברה האמריקאית שרוצה לקחת את זיכיון למטה חיפה. אתה יודע ששלומי פוגל מחברת האמפה רוצה לקחת את זה. נכון, הוא רוצה לקחת את זה עם מי? עם חברה מהאמירויות. יפה. זה דבר מדהים בעיניי. נכון, וכרגע... זה בשורה. נכון, אני בעד זה. ואני אומר... חיבורים. נכון, ואני אומר לך מעבר לזה. זה לא רק המסחר, זה הרבה מעבר לזה. אבל שברון פה שנכנסה, היא זיהתה את, איך קוראים לזה, את נובל, שהיא בקשיים כלכליים, קנתה מנה את הזיכיון, ונגמר הסיפור. עכשיו, מה היא באה ואומרת? אני קונה מנה את הזיכיון, אני מוכרת לך בשש ומשהו. למה? היא לא בעלת כל המאגר תמר. הוויכוח הוא בין כרגע תמר ללוויתן. בלוויתן אין בעיה. בתמר באה שברון ואומרת, אני מוכרת לך לפי המחיר הישן. זה שגמרת עם השותפים... היא באה, היא עשתה שריר. עשתה שריר גדול מאוד. כן. זה שיש שותפים נוספים במאגר, והם חתמו הסכם עם חברת חשמל למכור ב-3.79, שזה המחיר הכי נמוך שהיה אי פעם במדינת ישראל, אומרים, אותנו לא מעניין. סימן קריאה, אנחנו יוצאים לפרסומות, תכף יצטרף לנו גם בנזי גופשטיין, נשמע מה עכשיו הרשתות עושות לו. פרסומות, דקה ומשהו, אל תלכו לשום מקום. חזרתם עלינו לכיכר החל התרבות והבימה, ערב טוב לבנצי גופשטיין. ערב טוב מבורך, שקט פה, שימה. שמעתי שסגור? אני קיבלתי שיהיה קצת יותר מעניין. שמעו שאתה באת, חביבי, אני חלש. שמעו שאתה באת לפה, אמרו, עם גופשטיין אנחנו לא מתעסקים. לא, אני אגיד לך מה. מה? הרי אמרו, במקום להתעסק איתו בצורה הזאת, תתעסק איתו במקום אחר. נסגור לו את הטיק טוק. בדיוק. תגיד לי, סגור לך את הטיק טוק? סגור לי את הטיק טוק. תגיד לי, באמת. מה אתה עושה? מה לך מה לי ולטיקטוק? שאלה מצוינת. אני לפני שבוע, בחול המועד פסח, פתחתי את הטיקטוק. חול המועד סוכות. חול המועד סוכות. יפה, פסח. אתה רואה כל עד הזמן. ואז אמרתי, אם כל הילדים שלנו לא הולכים לבתי ספר, זומי, מה הם עושים? עושים בטיקטוק. הילדים הקטנים נמצאים בטיקטוק. גם אני אהיה שם. נכנסתי לשם, שתי סרטים, שלוש סרטים, השתגעתי, אמרתי, תגיד לי, זה מה שהילדים שלנו רואים? פורנוגרפיה. אבל הבלים, אבל הבלים. הכל כסף, ונמצאים שם כולם. אמרתי, אם נמצאים שם, גם אני ארד לשם, ואני אנסה להעלות אותם, יסביר להם מה זה יהדות, יסביר להם כמה אסור. הראית פיגועים, יריות? איזה פיגועים? אז למה סגרו לך את החשבון? איזה פיגועים? שום דבר, היה שם מלא תלונות. כל הדמוקרטים שנמצאים פה, שאוהבים לתת לך לדבר, גם שם, אמרו, וואי, בנצי גופשטיין... בוא נשמע את דודו אולצמן, נציג הדמוקרטים. מה אתה אומר על זה? אני נגד הדבר הזה. אני אומר לך מעבר לזה. הוא אומר לך לא אלימות, הוא מדבר לנוער, רוצה להסביר להם. אני אומר שאני קראתי את זה, כמו שאתה קראת את זה, ואני לא הבנתי למה סגרו להם את זה. תסביר לי. קיבלת איזו הודעה? איך זה קרה? קיבלתי הודעה, אמרו לי את הסרטים האלה הם לא טובים. עירערתי, החזירו לי את הסרטים. איזה סרטים? לא, בוא תסביר. אני אגיד לך מה היה בסרט. היה שם בסרט אחד שבחורה אומרת, אבא, התחתנתי עם ערבי, ואז אחרי זה רואים אותה צולעת. למה זה לצערנו מה שקורה כשמתחתנים עם ערבי? תזמינו לי אמבולנס, אתה יודע, שירים כאלה. בסדר, תצחק, הומור. יגידו לך אנשים שאתה עושה מכל הערבים מקים, כאילו. עזוב, מה אנחנו עושים מהחרדים כל היום בתקשורת, בטלוויזיה. אז אני גם כן קצת הומור מותר גם לימין.
אז אמרו לי, זה לא טוב, החזירו לי את הסרטון, אחרי כמה ימים הורידו לי את כל הערוץ, כי פשוט הם התלוננו, הם לא יכולים לסבול, הם לא יכולים לראות שמישהו אחר אומר להם דברים אחרים. אני אגיד לך אותו דבר, ואני, ולא אמרתי את זה לשימון כשנכנסתי לשידור. כשהיה פה לפניי, איך קוראים לו, שישב בכיסא הזה... בועז גולן. לא, איך קוראים לו, מהשמאל? יריב. יריב אופנהיים. והוא שאל אותו, תגיד, איך זה שב-250 יישובים היה שריפה, ובאף יישוב ערבי לא הייתה יהודים, שריפה? רק יהודים, כן. ואני אומר לך, ואני אומר לך, שאני נחשב אצלו שמאלן, אני אומר לך שזה ברור, שחלק מהשריפות נגמרו את התוצאה... מה זה חלק? רוב השריפות. לא, לא כל אמר לא. לי בן חורין, הוא אומר, יש שם הכל יבש, למה אין שם שריפות? אין שם ערבים, זה מה שאומר. נכון, לסיום, אתם תפתחו אתר חדש? אנחנו סגרו אותנו, אנחנו בכל דרך נגיע לכל יהודי ולכל נוער, וננסה לשכנע אותו ולהסביר לו כמה טוב להיות יהודי טוב, ומה הבעיה הגדולה בהתבוללות. אולי תתחיל עם דודו אולצמן עם ה... אבל אני כבר... עכשיו שקצת איחרנו אותו בכמה שנים, אנחנו רוצים לתפוס את הילדים קטנים, 12, 13, שאנשים יסתכלו. אני אומר, חופש הדיבור הוא לא אילוף בקרקס. כל אחד, אם לא מסיתים לאלימות, מותר לכל אחד להגיד מה שהוא רוצה, כולל ובטח גם לך. תסתכלו לילדים, תסתכלו בילדים, מה הילדים שלכם עושים בטיקטוק, המצב שם זוואה. האמת שאני רואה שם סרטונים, זה זוואת עולם, אתה צודק. אני לא הייתי שם אף פעם, אני צריך להיכנס לראות מה זה. תקשיב, זה תת-רמה, זה מחמאה. חברים יקרים, בנצי גופשטיין, תודה רבה לך. דודו אולצמן, תודה רבה גם לך. תודה לך. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אני אהיה פה שוב מחר בערב, באותו מקום. עכשיו, המשדר המרכזי, ליטל שמש, ואני אומר לכם, להתראות.